ערב טוב לכולם, סליחה על האיחור. לפעמים אתה גומר הרצאה ראשונה בשעה מסוימת, אתה חושב, אני בזמן, יש לי עוד הרבה זמן, ואז קופצים עליך אנשים ומחזיקים אותך שעה ואין מה לעשות, זה מקרה חירום, ואתה נקרא בין הרצון לעזור להם לבין לרוץ להרצאה השנייה. טוב, בכל מקרה, אנחנו נדבר היום על פרשת חיי שרה, אבל לפני הפרשה התחלתי אתמול, שמתי אצלי בדף של הפייסבוק סרטון של הרב פינטו שדיבר דברים היוצאים מן הלב, דברים הקוראים את הלב, יותר נכון, שעל מה שמתחולל בכל הפרשה הזאת שלו, שכבר אנחנו שומעים על זה זמן רב, ופתאום פתח כביכול את הקלפים, עד עכשיו הוא לא התבטא בנושא בפרטים, ואני שמתי את הקטע הזה וכתבתי גם איזה חוות דעת של עצמי על מה שקורה. יש בעיה היום בארץ, לצערנו הרב, זה שיש שנאה לדת בעולם החילוני זה לא דבר חדש, זה מאז ומעולם תמיד היה מימי הגמרא. אבל יש שנאה ויש שנאה. יש שנאה, אתה שונא בן אדם, אבל אתה פסיבי, אתה לא אקטיבי. ויש שהשנאה היא אקטיבית. ראינו כבר בהיסטוריה מה קרה שהשנאה היא אקטיבית. רואים את הערבים שמתקיפים אותנו כל יום. ראו בזמנם את הנאצים, הרוסים הקוזאקים, כל האנטישמי למיניהם. ברגע שהם נהיים אקטיביים, הם מתחילים להרוג, הם מתחילים לפגוע. הם מתחילים לפגוע בזכויות, הם מתחילים למרר לאנשים את החיים. כל עוד שונא אותך בן אדם, הוא רק עובר ונותן לך מראה שהוא שונא אותך. נו, ניחה. אז אתה עוד יכול איכשהו לשרוד. הבעיה מתחילה כשאנשים מתחילים לעשות פעולות כדי למרר לאנשים את החיים עבור זה שאו שלא אוהבים את הדת שלהם, לא אוהבים את צבע האור שלהם, לא אוהבים את הדעות שלהם וכו'. טוב, אז מפה מתחילות הבעיות. עכשיו מה קורה? אני אגיד לכם פחות או יותר, אין לנו הרבה זמן ככה, רק בראשי פרקים. מה שקורה בארץ, יש פרקליטים שעובדים בפרקליטות, הם בתחילת דרכם הם רוצים להתקדם. ההתקדמות שלהם זה כמו להבדיל השוטרים כאן. כמה יותר רפורטים שהם כותבים, הם מקדמים יותר קידום. אם הם לא מביאים רפורטים, הם מתחילים להפעיל עליהם לחץ. מה זה? אתם לא שוטרים יעילים. אתם לא מביאים רפורטים. אז ממילא אין להם ברירה, יש להם מכסה. לא שהם מקבלים עמלה כמו שהרבה חושבים. הם לא מקבלים עמלה מהרפורטים. אבל יש להם מכסה מסוימת שאם אתה מביא אתה מקבל ישר כוח, ואם לא, אתה לא שוטר טוב וממילא לא תתקבל אף פעם קידום. ככה הסביר לי את זה, זה שוטר. אז מפעילים עליהם לחץ. אותו דבר הפרקליטות. הם חייבים להשיג הרשאות. עכשיו לפעמים שיש קייס, הבן אדם באמת הוא אשם. אז אין להם הרבה בעיה, הם מרשיעים אותו. הרבה פעמים האדם הוא לא אשם או שרבע אשם. זאת אומרת, אפילו לא רבע ממה שהם טוענים נגדו נכון. והם כדי להשיג הרשאה, כדי לקבל את הישר כוח הזה, הם מסלפים ומשנים דברים, ולפעמים המשטרה משתילה ראיות, והפרקליטים מסלפים דברים, ויש חוקים במדינה, כן? יש חוקים, והם מתעלמים מהחוקים. למשל, צריכים לתת לאדם ניירות שיקרא מה מאשימים אותו. העורך דין שלא צריך לדעת את זה לפני שמגיעים לבית משפט. מעלימים, לא אומרים, כדי שהוא לא יתכונן. יש כל מיני טריקים. ככל שהם יותר נהפכים למולכים עם לב אכזר, לא אכפת להם לראות אדם מתמוטט, חרב עליו עולמו וכו'. אז מה עושים? מספיק שמסלפים פרט או שניים, לא צריך לסלף את כל הפרשה. בפרשה שיש בה, אני יודע, 100% אינפורמציה, מספיק שאתה מוציא 5% משם, אתה מסלף את הכל. האדם מזכאי גמור נהפך לאשם גמור. עכשיו, יש כאן כמה בעיות. הבעיה הראשונה במדינה, שאם לא ישנו אותה, בסוף לא תהיה מדינה. והם לא מבינים את זה, ואנחנו הולכים לקראת חורבן נוראי. אם האנשים יהפכו זאבים אחד לשני, פירוש, כולם שונאים את כולם. זה מלחמת קיום. אין אף אדם שאוהב, כל אחד חשוד, כל אחד מלשן, כל אחד סמוי. ממילא אתה מציס בין האנשים, אז אין אחדות, אז האויב יאכל אותנו. אין אחדות, אין אינטרס, אין לי אינטרס להילחם בשביל האחרים. זה ילשין עליי אתמול, זה סילף עליי, זה מפגין נגדי. מה אני אלך להילחם באדם? אדרבה, הוא מרוצה שיקרה להם משהו. גורמים לפירוד, זה נקרא הפרד ומשול.
גורמים לפירוד בין העם, ממילא לעם אין אחדות, כשאין אחדות התורה כבר לימדה אותנו, אין אחדות, אין ניצחון. אם אפילו אנשים לא צדיקים, אבל יש ביניהם אחדות, יהיה ניצחון. ואם האנשים הם צדיקים, אבל אין ביניהם אחדות, כלומר הם שומרים מצוות, מתפללים, לומדים, משרים, לא גונבים, אבל אין ביניהם אחדות, או גזענות, או כל מיני דברים כאלו, אין, הברכה הלכה, אין שלום, אין שלום, כל עוד אין אחדות, אין שלום. מה אומרים? עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל עמו ישראל. עושה שלום במרומיו בין מי למי? מה זה עושה שלום? מלאכים. אז עושה, לא עושה, מלאכים לא רבים ביניהם. עושה שלום, זאת אומרת, יש את האש ואת המים שירדו, האש והמים, לכאורה במכת ברד, איך, אש ו, איך מים ואש משתפים פעולה? זה שני אויבים. אז הכוונה, כשבחו עשה ביניהם כדי להקות את המצרים, הוא עשה אחדות ושלום בין האש ובין המים, כדי לפגוע במצרים. זאת אומרת, רואים, מראים לך שאם יש אחדות, יש הצלחה. גם הגמרא אומרת, אחיו, החיילים שלו לא היו צדיקים, אבל היו הולכים למלחמה, היו מנצחים. למה? הם היו יחידה אחת. לעומת זאת, דוד המלך וחייליו לא תמיד ניצחו. אמנם שהיו צדיקים, אבל לא הייתה מספיק אחדות, לא תמיד ניצחו. זה דברים ידועים, אבל רגע בוא נתמקד בנקודה. מה אני מתכוון? שאני אומר, יש חוק במדינה שיגרום שחס וחלילה המדינה תרד מדחי אל דחי. יש כלל, ידוע שאסור להרשיע אדם לפני שהוא מורשע בבית דין. שאנחנו לא מדברים על דין תורה, בדין תורה זה פשוט. אני מדבר עכשיו דין של חילונים, בית המשפט החילוני, הם לא שופטים על פי דיני התורה. אומנם יש שם כמה דברים שלמדו מהגמרא וכו', אבל בסך הכל זה חוקי האנגלים, חוקי הטורקים, חוקי האמריקאים. עכשיו, יש כלל, אם האדם חושדים בו במעשה, נגיד שעכשיו מישהו לשין על אדם, בגדר חשוד, לפעמים זה סתם עלילה, לפעמים החשד נראה מאוד מוצק, אבל כשמתחילים לברר את הפרטים, רואים שההר הוליד עכבר, 99% ממה שאמרו לא אמת, ומלא האשמות לא שווים אפילו לבזבז עליהם זמן. לפעמים באמת הוא אשם, אבל גם כן בסעיף או שניים טעו. זאת אומרת, כל הדברים שמאשימים אותו בהתחלה, לא תמיד נגמר באותם האשמות. ברגע שמפרסמים את זה לתקשורת, שהיא צמאה דם מעין כמוה, הם מתקיימים מלרצוח אנשים, הם מחפשים סקופים, הם לא ישימו סתם מודעה שיהיה לה 20 קוראים, הם מחפשים מודעות שיהיה להם 200,000 קוראים. אז אם יש איזה פוליטיקאי גדול, או להבדיל רב גדול, שהוא יביא הרבה רייטינג, אז מתלבשים על הסיפור שלו ומביאים אותו שוב בכל מיני וריאציות, בכל מיני מקומות, וכל פעם מוסיפים איזה שמן חדש למדורה, ועל זה מוכרים מנויים, ועל זה מוכרים עיתונים, ואף אחד לא אכפת לו שעכשיו תופסים איזה בן אדם או משפחה או 100 אנשים, והם סובלים ורוצחים אותם יום ולילה, העיקר למכור ולעשות כסף בשם הרייטינג. אז מה קורה פה? המדינה, החוק שלה התיר לרוצחים צמאי דם, להרוס את העם. ממילא הכלל צריך להיות, הממשלה הזאת צריכה לקבל קצת שכל ולהעלות הצעה, כל מי שבגדר חשוד יש צו איסור פרסום אוטומטית נגדו עד שיגמר המשפט. אסור בכלל להזכיר אותו בתקשורת. אתר שיזכיר אותו, עיתון שיזכיר שהוא נעצר, עיתון שיראה תמונה שלו עם אזיקים או שפרצו לו לבית ויפרסם במה מאשימים אותו, מיד חייב להיסגר ולתת להם קנס של מיליונים. לתת כזה עונש של כמה שהם ימכרו, לא יחסו את הקנס, לא שווה להם לרצוח אנשים. מתי יהיה מותר להם לפרסם? לפי חוקי החילונים, לפי חוקי הדעת אסור בכלל לפרסם, אפילו אחרי שהאדם הורשע. למה הילדים שלו צריכים לסבול? למה אשתו צריכה לסבול? למה ההורים שלו צריכים לקבל בושות? יש כאן הרבה נוגעים בדבר. אתה רוצה עכשיו למכור עיתונים, אתה עדיין רוצח אנשים. למה אחרים צריכים לסבול? למה כל העולם צריך להסתכל עליהם? אז זה, גם זה אסור לפי התורה. זה נקרא לשון הרע. לשון הרע, הכוונה שזה אמת. פה עכשיו אני מדבר על מוציאים שם רע לבן אדם. עוד לפני שיודעים את הפרטים, האדם לא נשפט, לא נשמעו העדויות, לא ראו את הצילומים במצלמות, לא בדקו חשבונות בנק, כבר הרשיעו אותו בעיתונים, קראו אותו, אנשים כותבים תגובות, האנשים האלה הרי קוראים את התגובות, רואים איך רוצחים אותם יום ולילה בדם קר, אנשים חסרי שכל, חסרי לב, חסרי מצפון, ומוסיפים שמן למדורה, וכל אחד מוסיף פרטים בתגובות, וממילא מעבירה של, אני יודע, של $1,000 קנס,
כבר הפכו את הבן אדם לנאצי, שכבר הוא מועד לגרדום. איך ניפחו את הדבר? אם בסוף מתברר שהאדם הזה באמת חף מפשע, בסוף תראה איזה שני שורות בעיתון, כאילו תיקון או איזו התנצלות קטנה, שבאמת שום דבר, זה היה חשד סתם, והחשוד שוחרר מחוסר ראיות, או שלא היה, או באמת מצאו שהוא לא אשם, והנתונים לא היו נכונים. חגגו על זה במאות כתבות, אלפים של אלפים של תגובות, יום ולילה זה רץ ברייטינג, בסוף כותבים באיזו שורה נידחת, העיתון מתנצל על אי דיוק הפרטים, או ברוב המקרים זה לא נגמר בהתנצלות, אלא מה? כותבים, אותו חשוד נמצא חף מפשע, או שוחרר מחוסר ראיות. זהו, וזה זה נגמר. עכשיו, למה זה? הוא יכול לחזור לחיים? הוא גמור לכל החיים. אחרי שכל כך שטפו לעם את הציבור, את הראש, גומרים אותו לכל החיים. אתה תראה את התגובות של האנשים, איך הם מדברים נגד חלק מהחשודים שיש היום בארץ, איך שופכים את דמם, אפילו אחרי שכבר הוכח מעל ומעבר. היה מקרה כזה בארץ, אחד קראו לו עמוס ברנס. חשדו בו שהוא רצח את החיילת רחל אלר, שבמקרה היא הייתה הבייביסיטר שלי, שאני הייתי תינוק. היא הייתה הבייביסיטר שלי. בזמן שנרצחה היא הייתה חיילת. היא הייתה שומרת עליה, אני הייתי ילד אז. גרנו באותה שכונה בבת ים, וככה זה היה. וחשדו בבן אדם הזה, הכניסו אותו למאסר עולם. הוא ישב כל הזמן, הם הבינו שהם טעו. רק מהגאווה ומהחשבונות, כמה אני צריך לשלם לו, הם לא סרבו. אמרו לו, אתה רוצה, ניתן לך חנינה. אבל הוא התעקש לקבל זיכוי, לא חנינה. הוא יכל לצאת 10 שנים קודם. אמר, אני לא יצא עם חנינה. חנינה זאת אומרת שאני עדיין פושע שריחמו עליו. אני חף מפשע, אני רק יצא עם זיכוי. החזיקו אותו כמעט כל התקופה הזאת במאסר. סתם, הלא עוול בכפו, מעל 20 שנה כמדומני הוא ישב. בסוף הם לא הייתה ברירה, היה לחץ ציבורי. שחררו אותו וזיכו אותו מכל אשמה. והוא נפטר כמה חודשים אחרי זה מהמחלה. זה היה הסוף של המסכן הזה. זה דוגמה, ובזמן שלו לא היה אינטרנט כמו היום. לא היה איך לשחוט את הבן אדם בתקשורת, היה רק עיתונים. היום באינטרנט כל אדם יש לו דף פייסבוק, זה עיתון בפני עצמו. שוחטים אותך במיליון דפים, וממציאים עליך סיפורים, וממציאים עליך שקרים, וכל שונא שלך יש לו זירה עכשיו להוסיף ולגמור אותך, לגרום לך הפסדים כלכליים. אז תראו מה קורה פה עכשיו. קודם כל צריכים לחייבים לשנות את החוק. אם לא ישנו את החוק, יגמרו את המדינה. אין למדינה חוסן. אין, עם גורמים שכולם ישנו את כולם, וכל נבחר ציבור מיד הופך לאויב הציבור, ומעלילים עליו, ודנים אותו בתקשורת. זה לא ייתכן כזה דבר. אחרי שהורשע בבית משפט חילוני, אם אתם רוצים, אז תפרסמו, מה כבר יכולים להגיד? הרי אי אפשר לעצור אותם לגמרי. אבל אסור לדבר מילה על המקרה עד שהשופט לא גזר את הגזר דין. ואם נגזר הגזר דין, אז הם יכולים לכתוב כתבה. אדם פלוני אלמוני חשדו בו בכך וכך, אתמול נגזר גזר דין, אתמול נפסק פסק דינו, זכאי, כך וכך, לא נמצאו שום ראיות נגדו, שלום, לא נגרם לו שום נזק. חשדו, חושדים, אין בעיה. אז זה דבר ראשון שחייבים לעשות. דבר שני, חייבים לשנות בארץ, חייבים, את החוק עם הפרקליטות. מי שרוצה להיות פרקליט ציבורי, פירוש עורך דין שעובד בשביל התביעה, צריך לחתום על נייר, שאם הוא יתפס פעם אחת מסלף ראיות, או עובר על החוקים, פירוש, הוא צריך להראות לנאשם כך וכך, הוא חייב. הוא צריך לעשות ככה, הוא חייב. הוא צריך לתת לו שיחת טלפון, הוא חייב לתת לו. הוא צריך לשמוע את העד הזה, בפני העד הזה, לא יודע מה החוקים שלהם, צריך לברר את כל החוקים. אבל מה שהם קבעו שזה החוקים, אם בן אדם שהתביעה שלו היא לא מספיק חזקה, הוא מתחיל להוסיף ולסלף ראיות, כל תובע, כל חוקר שיוסיף ראיות צריך לתת לו מאסר של מינימום 10 שנים. מינימום 10 שנים. למה? אתה בא לרצוח בן אדם חף מפשע, אדם כמוך הוא אויב החברה, הוא אויב העם, הוא לא פחות מרוצח. צריך להכניס אותו מינימום 10 שנים ולתת לו כנס שלא, הוא לא יצא ממנו בעוד 20 שנה גם. זאת אומרת שבפעם הבאה יבוא ויעלילו עלילה על בן אדם, ויודעים שהוא באמת לא נוגמר, מאשימים אותו שנתן שוחד. ובאמת הם בתוכם יודעים שזה לא שוחד. כי לפי מה שהרב טוען, במקרה שלנו, אז הוא אומר, הודעתי ל-FBI, הודעתי למשטרת ישראל, הבן אדם הזה קיבל מני כל מיני עזרה וטובות.
מה, כל אחד שעוזר למישהו, אז אוטומטית זה שוחד? זה לא, הרי אם ככה, אתה יכול להאשים 500,000 מעם. כל אחד שעוזר למישהו, ויום אחד מקבל ממנו משהו בתמורה איזה מתנה, הרי בתורה זה נקרא הכרת הטוב. דוגמה, החזרת האדם בתשובה. אחרי 10 שנים, הבן שלך צריך איזה טובה. היה צריך עזרה, נגיד. אז בא הבן אדם הזה ועזר לו. אז מה זה אומר? זה הכרת הטוב. עכשיו, במקרה הזה, אני לא יודע את הפרטים, אני לא מעורב במה, אני לא יודע אפילו אחוז מהפרטים, לכן אני לא יכול להגיב, אבל אני רק יודע דבר אחד. אני יודע שלפי הטענה, ואדם עומד מול מצלמה וטוען את הטענות, והוא יודע שהחוקרים שלו שומעים אותו, והוא יודע שהשופט שומע את זה, והוא יודע שהפרקליטות שומעת את זה, ולא מסתבר שאדם יעמוד בדמעות עם לב נשבר ויספר דברים שהם לא אמת. כי אחר כך, איך אומרים בארץ, יתנקמו בו פי אלף יותר על זה שעמד כביכול וסיפר דברים שזה לא היו והשים אותם בדברים סתם. אם האדם עומד וחושף את הכל ואומר את זה ונותן נתונים, most likely, רוב הסיכויים שהכל שם זה אמת אחת גדולה. עכשיו מה קורה? הבן אדם אומר, קודם כל יש כאן עניין של רחמים. למשל, אני אתן לכם דוגמה. היה את אהוד אולמרט, דנו אותו 5 או 6 שנים מאסר, ויש לו תביעות פתוחות עדיין. אהוד אולמרט, הרשימו אותו בדין, תבעו, נתנו לו, הוא היה, טענו שהוא קיבל הרבה כספים וכו', ונהג בשחיתות, והשימו אותו בעונשים כבדים, נתנו לו. באותו זמן היה ראש העיר של עיריית ירושלים, שהיה צריך לתת איזה אישורים, לופוליאנסקי קראו לו, הוא חרדי, הוא היה צריך לתת אישור בנייה במקום שכביכול לא היה אמור לתת. זה היה אישום נגדו. נתנו לו תרומה לארגון שלו יד שרה. כולם יודעים שהכסף הלך ליד שרה ונשאר ביד שרה ומשם הלך למסכנים. הוא ניהל גמח שעוזר למסכנים, לנכים, לעניים, ונקרא בשם יד שרה. כולם בארץ כמעט יודעים את זה. הכסף נכנס לגמח וחולק לאנשים. הוא לא קיבל כספים לכיס, זה היה רק מקרה אחד, זה לא היה, זה 3 או 4 כמו השני, שניהם קיבלו את אותו עונש. נתנו לו גם כן 5-6 שנים. ביודעין שיש לו סרטן והוא נלחם על חייו. ביודעין שברגע שהוא ייכנס לכלא, תוך 2 חודשים הוא ימות. יודעים את זה. יודעים שהאדם לא קיבל פרוטה לכיסו. אני לא אומר עכשיו שהוא לא עשה, שהוא עשה הכל נקי ולא מגיע לו עונש. לא אמרתי את זה. ייתכן שזה נגד חוקי המדינה, אפילו לארגון צדקה, לקבל כסף. בסדר, ייתכן, אולי, אני לא יודע מה החוקים, אבל ייתכן שזה עבירה. אבל כל טיפש מבין, אדם שגרף מיליונים של שוחד וכספים, והתגלגלו לו מעטפות וכל מיני דברים, והם כביכול הוכיחו. והאדם שקיבל תרומה על זה שנתן אישור לבנות, לא שהוא בנה בעצמו, נתן במסגרת תפקידו אותו ראש עיר תרומה. אפילו תגיד שעבר על החוק, מאלה 6 חודשים מאסר, שנה מאסר, אבל אדם חולה. תן לבן אדם קודם כל להינצל, מה הלחץ? הוא לא בן 90 שאתה פוחד שהוא ימות בלי עונש. תן לו קודם כל שיצא מהמחלה, תן לו לקבל טיפולים, תתחל אותם זה, לא בשום פנים ואופן. שופט אכזר חסר רחמים. ואפילו הפרקליטות אמרה, אנחנו לא מאמין איך השופט יחמיר איתו. הם, שהם לפעמים כל כך הרבה צמאי דם, הם בעצמם לא האמינו איך זה ייתכן, זה וזה אותו עונש. התשובה חרדי, חרדי, חרדי הולכים איתו פי 4 יותר ממה שמגיע לו. זה מה שקורה פה, חייבים להפסיק עם זה, חייבים להתנקם בבן אדם בגלל צבע עורו, חייבים להפסיק להתנקם בבן אדם בגלל מקום מגוריו, חייבים להפסיק בגלל הדת שלו, חייבים עם הדברים, צריך שיהיה צדק, צריך שיהיה צדק, אי אפשר לעשות איפה ואיפה. אז אני אומר, אני רק קורא עכשיו לרענון מערכת המשפט בארץ. אי אפשר להמשיך ככה עם הדבר הזה. אי אפשר לשחוט אנשים בתקשורת, ואי אפשר לדחוף ולדחוף ולהסיט אחד את השני. הרי הפרשה הזאת של הרב פינטו כבר גבתה קורבנות. הברכה שהרק את עצמו בגלל הפרשה הזאת. מסיתים גם תלמיד נגד רבו. זה דברים שלא עושים אותם, זה דברים לא מוסריים. בן אדם לומד אצל רב כך וכך שנים, בא לשיעורים שלו, בא להרצאות שלו, יושב אצלו בבית, הרבנית יושבת אצל אשתו בבית, בסוף לוקחים אותו, שמים עליו חומרי הקלטה, שילך יקליט הרב שלו ויפיל אותו בלשונו. אני אגיד לכם, גם פה באמריקה עושים את הדברים האלה, זה לא רק בארץ. פה אני הכרתי עורך דין אחד מקליפורניה, ש
הוא יום אחד היה באינטרנט, פתאום שלחו לו איזה בחורה, שלחה לו הזמנה לבוא ולעשות איתה מעשה מגונה. והבחורה הזאת, תוך כדי השיחות, אמרה לו שהיא פחות מגיל 16. הוא היה נגיד בן 30, ולפי החוק, או 16 או 18, אני לא זוכר בדיוק מה זה היה, היא קצת כמה חודשים פחות מהגיל שהיא נקראת קטינה עדיין. החוק פה אומר שאסור לקיים יחסים עם קטינה, אסור. ומילא הוא התפתה, היא פיתתה אותו, וקבעה איתו פגישה, ושהוא הלך לפגישה, קפצו עליו ה-FBI, עצרו אותו, הלך לו הרישיון של העריכת דין שלו, גמרו לו את החיים, לקחו לו את הבית, עלה לו 300 אלף דולר עורך דין, הכניסו אותו לשנים למאסר, הרסו את כל המשפחה, את כולם, אשתו ממוטטת לגמרי. מה עשו לו? פיתו אותו. כמו אחד שבא לילד קטן ונותן לו סמים, קח, קח כסף, קח, תנסה, תראה איזה יופי, תנסה. זה ילד קטן, מה הוא מבין? 15, 16, הוא לא מבין מה המשמעות של זה. ממחרים אותו לזה, אחר כך באים ושופטים אותו, היית פושע, מה עשית? אלה דבר, איזה דבר, איפה כתוב שמותר לפתות בן אדם, שהשוטרים, המערכת המשפטית, במקום ללכת ולתפוס את הפושעים, באים לפתות אנשים, לשים להם מכשולים כדי שהם יפלו בפח ואחרי זה לתפוס אותם. איפה נשמע כבר? כאילו שיש מקום בבתי הכלא, שהם גם ככה מלאים עד אפס מקום. אחר כך מה עושים? אין להם מקומות, תופסים את הפושעים ומשחררים אותם. מה עשית בזה אז? אתה ממלא את הדלי מפה ויש לו חור בצד השני? הרסו לבן אדם הזה את הזה. בסדר, ודאי שהוא עשה מעשה, גם לפי התורה הוא חטא. מה אתה הולך לפגוש בחורה? בכלל בן אדם נשוי. אבל עזוב עכשיו את זה, הבן אדם פיתו אותו, הוא נפל במלכודת. עבר עבירה מבחינת התורה? כן. עבר עבירה מבחינת המדינה? כן. אבל הסיבה היחידה שהוא עבר את העבירה זה בגלל שהסוכנת FBI הזאת התחזתה לזה, והוא לא היה, אם לא היו נותנים לו את הפיתוי הזה, הוא היה חי, עורך דין, חי כרגיל, ולא היה פושע מימיו. כל אדם שני יש לו למשל תאוות גניבה. יש אנשים, תשים להם יעלומים, לא יגעו. יש אנשים, ברגע שאתה מפתה אותם, מיד יגנבו. כל עוד אין להם, ויש מצלמות, ויש אנשים מסביב, וצריך להתאמץ בשביל לגנוב, הם לא יגנבו. אבל במציאות מסוימת, אם תכניס אותם באיזו סיטואציה שיש להם עכשיו הזדמנות לגנוב בקלות הרבה כסף, אפילו אנשים שמעולם לא פשעו, ברגע הזאת שנתת להם את הפיתוי הזה, יכולים לפשוע. מה אומרת התורה? אסור לעשות כזה דבר, לפני עיוור לא תיתן מכשול. אדם יש לו חולשה, מה אתה שם לידו פיתוי? אתה לא, 50% סיכוי שיפול בפיתוי. מה, התורה מתירה להכשיל אנשים? איזה מערכת משפט מתירה כזה פשע? ללכת ולהוסיף אש למדורה. תפקידכם לתפוס את הפושעים שפשעו מיוזמתם. לא ללכת להביא פושעים ולהכשיל אותם שיתשלו, כדי שיהיה לכם הרשאות. מה הולך פה? ומה הולך פה? יש כאן מערכת מסועפת של שחיתות. מה הפירוש? כולם אוכלים מהעוגה. כל אסיר ששופט שולח לבית משפט, בתי סוהר הם פרטיים פה. מרוויחים פה הון של כסף. מחייבים את המדינה $600 ליום על אסיר. חיסונים, רופאים, מיטה, חימום, כל מה שצריך. בדיקה, שוטרים, שומרים, גדר חשמלית, מערכת לזה, זה מערכת מאוד משומנת. יש כאלה אפילו פה יהודים שהם שותפים בבתי סוהר, מרוויחים מזה הון של כסף, זה ממש תהליך. איפה נשמע כזה דבר שבית סוהר יהפך לדבר פרטי, שיש אינטרסים, ואז הבעל הבית סוהר רוצה קליינטים, מתחיל לחלק כל מיני פרסים לכל מיני שוטרים. תביאו לי הרבה אסירים, ניתן לכם כל מיני טובות הנאה. מה אתה בונה כזו מערכת מושחתת? בית סוהר צריך להיות בשלטון המדינה. מדינה צריך להיות לאינטרס שהבתי סוהר יהיו ריקים, לא מלאים. לכן מדינה חכמה למשל, אם היה להם קצת שכל, למשל בארץ, אם היית שואל אותי, דבר ראשון שהייתי עושה, מכיתה א', שוטף לילדים את המוח כל שבוע בסרטים על נרקומנים. כל שבוע מראה לילדים סרט בבתי ספר, בואו תראו את הזה, איך הוא רזה ככה, הולך בקור, בשלג, איך הוא אוסף מטבע,
רץ מהר להכניס את האירואין בדם שלו, תראו איך הוא נזרק, תראו איזה בית היה לו, תראו איך אשתו עזבה אותו, שוטף לילדים את המוח מגיל אפס, שהילד יחשוב 70 אלף פעם לפני שמישהו יציע לו סם, אם כדאי לו לגמור ככה. להכניס להם טראומה מזה, זה לא בושה לפחד, אמרתי לכם את זה. פחד זה דבר חיובי ביותר, זה לא דבר שלילי. בפחד אין שלילי, אין שלילי, רק חיובי. מפחד רק מרוויחים, לא מפסידים. אדם לא מפסיד מלפחד מרעל, מלפחד ממלחמה, מלפחד מערבי טרוריסט. מקסימום פחדת סתם, מה הפסדת? הלכת ברחוב, היית זהיר. כל שנייה הסתובבת לראות שהוא לא הסתער עליך עם סכין. מה הפסדת מזה? אדם שפוחד ממשהו, נגיד שהמשהו הזה זה סתם הזקת שווא, הפסדת מזה משהו? נזהרת. נקדת בעוד אמצעי זהירות, מה קרה? לעומת זאת, אדם שהוא לא פוחד, אין שוטה יותר ממנו. איפה הוא יגמור האדם הזה? יש כאן מיליונים, מיליונים של נערים שהרסו להם את החיים עם הסמים האלה. זה אפשר היה למנוע את זה מגיל אפס, אם היו מתחילים ללמד את זה בבתי ספר. אני פעם הייתי באיזה בית מלון שהיה סמינר, ואני עובר בלובי ואני רואה בטלוויזיה מראים איזה אחד מזריק. אז הסתקרנתי, עמדתי כמה דקות לראות מה הולך שם, והיה תוכנית על נרקומנים. מראים לך איך הם חיים, איך... פתאום יראו אחד מזריק עם המחט לתוך העין. אמרתי לעצמי, איך אפשר כזה דבר? בן אדם יזריק בתוך העין, לא נשארו לו בגוף ברידים. אמרתי לעצמי, כל ילד שהיה רואה את התמונה הזאת, לא יודע אם היה לו אי אומץ אי פעם לגעת בסם. אם היו שוטפים לו ככה מגיל אפס, בוא תראה כמה, בוא תראה... היו מראים לו מה, איך הם גומרים בבתי סוהר. מה הולך שם בבתי סוהר? איזה מפלצות הם יאלצו לשבת? אפשר היה להציל את העם בדברים האלה. אני אומר לכם, אני מדבר אמנם על כמה נושאים שונים פה, אבל אני אומר לכם ונסכם את הנושא. שמעו טוב. העם צריך להתחיל לעבוד על מידת הרחמים. לא ייתכן שיש אדם רב חשוב בישראל שהוא חולה במחלת הסרטן כבר כמה שנים, כבר בא לפה המון המון פעמים לטיפולים. לא ייתכן שא' יעלילו עליו ויגידו שהוא לא חולה, הוא ממציא, הוא זה. כל טיפש בשיחת טלפון אחד מוציא את כל הרקורד של כל המחלות וכל האשפוזים וכל הטיפולים שהוא קיבל עד היום. וכל אחד פה יודע כמה פעמים הוא בא פה לבית חולים והיה מאושפז וקיבל טיפולים וכל הזמן שלחו להתפלל לרפואתו. כמה פעמים קיבלנו בעבר, נא להתפלל, הרב עובר מחר טיפול חשוב, עוד לפני שהתחילה כל התביעה הזאת. זה כבר תביעה של, זה כבר טיפולים של כמה שנים. זה לא איזה דבר שהתחיל בעקבות התביעה, שיש להם איזה צד להגיד, הוא ממציא המצאות כדי לברוח מהארץ. חוץ מזה, אתם גם רואים שהבן אדם הולך וחוזר כל הזמן. אתה רואה שהבן אדם בנה אימפריה בארץ. יש לו ישיבה בתמחוי שם, מכילים עניים, יש לו, אני יודע, כל מיני מוסדות שם, יש לו בית. בן אדם לא עוזב פתאום את הכל ובורח, בגלל שהוא פוחד משנה מאסר. זה לא כל כך פשוט שאדם יוותר על עשרות מיליוני דולרים ועל השקעה של 30 שנה, בגלל שמאיימים עליו בכמה חודשים. דבר שלישי, אפילו אם תחשוב, אפילו שנת מאסר, אתה מוריד שליש, זה סך הכל 8 חודשים. אז זה כבר לא סוף העולם, לא מדובר כאן כרגע על העונש. פה כרגע מדובר על השיטה. לא ייתכן, אין שום רחמים, אין ממשיכים ומאיימים ושיבוא עם אינפוזיה ושיבוא עם הצינורות מחוברים בבטן, זה לא מעניין, אנחנו נבטל את העסקה. כאילו שמדובר כאן באייכמן, זה לא יאומן. ואותה מערכת משפטית יום יום מגנה על הערבים, הרוצחים, הטרוריסטים, חסרי לב, שתופסים ילדים ונשים ודוקרים אותם ומפוצצים אותם ויורים בהם. כל הזמן הם נלחמים באדם לשחרר אותם. לא מזמן היה באפולה איזה מחבלת שהתקיפה גם כן, והצליחו לנטרל אותה. מיד הם רצו הפרקליטות לעזור לה שלא לתבוע אותה על טרור, שהיא לא 100% בנפשה. אם היא שפויה או לא, אני לא יודע, אולי הם צודקים. אבל למה אצלה כל כך בער לכם הצדק ללכת לעזור למחבלת שרצתה לרצוח אנשים בתחנה מרכזית, לא יודע איפה זה היה באפולה, כל כך בער לכם, אנשי הערב רב, להציל את המחבלת או את הילד בן 13, להשפס אותו בבית חולים ולתת לו שוקו ולחמנייה ולדאוג לו לאותו רוצח שהרג יהודים
זה כל כך בוער להם, וכל פעם שרוצים להרוס איזה בית של מחבל, תמיד השופטים הנאורים האלה, הערב רב, הם רצים לבטל את הצווים, לא להרוס את הבית, למרות שהם ידעו מראש שיהרסו להם את הבית, זה לא שעכשיו מפתיעים אותם, זה החוק, תעשה מעשה טרור, הורסים את הבית שלך, חביבי. פתאום השופט נחרד, מה פתאום להרוס בית למחבלים, לרוצחים? והנה מגיע רב, שוחטים אותו. שמעתי שהרב יורם אברג'ן, נסכן זצ"ל, קרא לי את הלב, שמעתי. אני שמעתי את זה לפני שהרב פינטו סיפר את זה, אבל עכשיו קיבלתי לזה אישור. ששמו אותו, חשדו בו איזה משהו, בסוף כלום לא היה. שמו אותו בתוך תא עם ערבים. מאמינים כזה דבר, רב גדול בישראל, יש לו אלפי אברכים, רב של אלפי תלמידים. אתה שונא דעת, בסדר. אתה שונא רבנים, הבנו, שום דבר לא חדש. אבל צריך שיהיה איזה היגיון. אתה רואה שלרב הזה יש 100,000 מעריצים. אתה רואה שיש לו 500,000 מעריצים. המדינה שלנו היא קטנטונת, סך הכל 6 מיליון יהודים. אם יש לרב הזה 200, 300, 400, 500 אלף מעריצים, זאת אומרת, אתה פוגע ב-500,000 איש, אתה משפיל אותו. אתה לא רק משפיל אותו, אתה משפיל את כל הילדים שלו, הכוונה הרוחניים, אתה פוגע בנתח בעם. כמו שאכפת לך מהמחבלים, לכל הפחות שיהיה לך אכפת אותו דבר מהרבנים. הרבנים לא יותר גרועים מהרוצחים הפלסטינאים שרוצחים ילדים. הרבנים עוזרים, הרבנים מאכילים עניים. לא היה, אני זוכר שאני עוד לימדתי בישיבה אצלנו במונסי, כל חג הייתה מגיעה מסעית, אני מעיד לכם, אני לא מספר צ'יזבטים, במיוחד לא מול מצלמה, כן? כל חג היה מגיע מסעית שלמה עם ארגזים לכל האברכי ישיבה מהרב פינטו. היו מביאים בשרים, דגים, ביצים, טפחי אדמה, אורז, כל מיני קופסאות שימורים, היו מביאים ארגזים לכל העניים. ואפילו מי שלא אברך היה לוקח, אחרי הנשאר, הם שלחו, כל, מישהו שילם על זה, לא? אז הם עשו דברים טובים, אז אפילו הבן אדם תגיד טעה במשהו, טעה בשיקול דעת נגיד. נגיד עשה משהו שהוא נגד חוקי המדינה, לשיטתם, כן? אנחנו לא יודעים את כל הפרטים. אפילו זה מצדיק כל כך הרבה, שנתיים, שלוש, בלי הפסקה בתקשורת לרצוח את הבן אדם? אותו דבר קצב, קצב, האשימו אותו. הרשיעו אותו, הכל בסדר, מצאתם את הבן אדם השם, לא יודע מה הם היה להם, לא היה להם, נגיד שעשה, נגיד שלא עשה, זה לא הרגע הנקודה עכשיו, השם או לא השם, זה אנחנו לא יודעים, זה רק השם יודע. השיטה הזאת שמתישה את האדם יום ולילה בתקשורת, גומרת אותו שבסוף הוא נכנע, הוא אומר, טוב, בסדר, מודה, עזבו אותי, מודה, מה, בטח מודה עם אקדח לראש. עם איומים, נעשה לך ככה, אם לא תודה, נעשה לך ככה, בטח שיודע. מה, יש מישהו שיכול לעמוד בלחץ הזה? אנשים הרי מתאבדים בחקירות. למה? מה, כל אדם הוא הרקולס, גיבור, שיכול לעמוד נגד חוקרים שפלים, שמשפילים אותו יום ולילה? בטח שיודע. הבנתם? לכן הנקודה היא, אני אומר לכם, השיטה הזאת שלה, היא חייבת להשתנות. איך גורמי, אתם יודעים, לא מזמן עשו איזה משהו, זה נקרא מלשינון, שמעתם על זה? קיבלתי הלם שראיתי את זה. אומרים לך, מס הכנסה, הוא לא מגיע לכל אלה שמעלימים מס. אז יש מעלימים מס שהם עברייני מס, הם עוברים על חוקי המדינה, מס הכנסה רוצה לתפוס אותם. מה עשה מס הכנסה? מס הכנסה אומר, מי שילשין לנו על מישהו שמעלים מס, כל מה שנוציא ממנו תקבל 10%. מה עושים פה? גורמים שעכשיו אחים ילשינו אחד על השני, כי אנשים הם בעלי תאוות בצע. שאדם, יש אנשים אוהבים את הכסף יותר מהקדוש ברוך הוא, יותר מההורים שלהם, יותר מהילדים שלהם, יותר מהכל. ברגע שבן אדם יודע על הבוס שלו שאלים דוגמה $1,000,000 מיסים והוא לא ילשין עליו, לא שזה בסדר, אני לא בא להצדיק אותו עכשיו, אני רק אומר, הוא יודע עליו, הוא לא הולך להלשין. להאמינים ולמלשינים אל תהי תקווה. כמו שאתה לא רוצה שילשינו עליך שנפלת באיזה עבירה, אתה לא רוצה שאתה תלשין על אחרים. פתאום מציעים לו עכשיו 10%, $100,000, תלשין, הולך מלשין עליו,
האום הלשין עליו, כולם חשודים, אף אחד לא יודע מי הלשין עליי. שימו לב מה קורה פה עכשיו. אז עכשיו האדם פתאום בא אליו מס הכנסה, אתה עצור על העלמה של מיליון דולר. בדקו את הראיות, תפסו אותו, שומעים? עכשיו הוא לא יודע מי הלשין עליו. מאיפה הוא יודע? יש לו 200 פועלים. יש לו שכנים, חברים, יש הרבה אנשים, הוא לא יודע מי. הוא מתחיל לחשוד, אולי זה הרואה חשבון שלי הלשין עליי. אולי זה המזכירה, אולי זה אשתי, אולי זה גרושתי, אולי זה הבן שלי, אולי זה ההוא, אולי זה המתחרה שלי, אולי זה זה שעשה לי הזקות פה ונכנס למחשב וראה דברים. יש לו עכשיו 50 חשודים, אז הוא מפתח עכשיו שנאה ל-50 איש. איך אומרים? אולי זה אתה, רק אני אתפוש אם זה אתה. בעצם הם יוצרים בכל העם שנאה, במקום לעורר אחדות, לעשות פעולות שמביאות אחדות, גורמים שאחד יפנה את השני. מחר תהיה מלחמה נגד המחבלים האלה של החיזבאללה. אם כל אחד שונא את השני, איך נוכל להם? איך? מיליארד וחצי מוסלמים. אני תמיד אומר, מזל שלנו שאצל הערבים המצב לא יותר טוב מאצלנו. איזה, צריך כמה להתפלל להודות להשם. אם הערבים היו מתאחדים ליום אחד בלבד. יום אחד בלבד. לא צריך שנה, לא צריך חודש, לא צריך שבוע. יום אחד בלבד הערבים היו אומרים, רגע, שימו רגע עכשיו הכל בצד, סוני, שיעי, זה כאלה, נוצרי, שכחו רגע מהכל. יום אחד כולנו אחים, סתם, בלוף, ליום אחד, לא דיבורים, לא מלחמות, רק יום אחד נתאחד. מה, למה? נלך לארץ, כולם נפתח בצעדה לארץ. מתוך המיליארד וחצי היו באים לך 100 מיליון מוסלמים לארץ. לא כולם שחילק, ילדים, זקנים, לא היו באים. 100 מיליון איש היו מתחילים לבוא לך לעבר הגבול. לא מזמן 50 ערבים פרצו את הגבול, החיילים רצו, תפסו אותם. מה היה אם היה 500? מה היה אם היה 5,000? מה היה אם 50,000 היו באים במכה? מה אם 50 מיליון היו באים במכה? ים, היית, לא, זה לא נגמר. באים כולם עם מקלות. באים כולם עם רובים ומקלות, מה היית עושה? מה החיילים היו עושים? אין להם מספיק כדורים להרוג את כולם אפילו. היו שוברים לך את הגדרות, נכנסים לך, מתחילים לרוץ, באר שבע, תל אביב, נגמר, יושבים לך עכשיו בכל הארץ. יום אחד של אחדות, ונגמר הכל. תראו מה זה כוח של אחדות. רק מה, הם שונאים כל כך אחד את השני, כל כך הרבה מלחמים אחד בשני, שלא קרה מעולם שהיה להם יום אחד של אחדות. אם היה להם יום אחד של אחדות, לא היינו משווים לדבר כאן עכשיו. אבל זה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מסכסך ביניהם. אבל למה שאנחנו נרד לרמתם? מה, אנחנו ככה? אנחנו גם נרד לשפל הזה? ברוך אתה, אדוני, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני מקווה שדבריי הובנו. אני קודם כל מוחה על כבודו של תלמיד חכם. ואני שוב פעם חוזר, גם אם תפסו פעם תלמיד חכם ומצאו שעשה משהו לא קשורה, אף אחד לא מלאך, אנחנו לא הקדוש ברוך הוא, אין אדם מתוכנו, אפילו גדול הדור שלא עושה פה ושם טעויות. לפעמים זה טעות בשיקול דעת, לפעמים זה עבירה על חוקי המדינה, לפעמים זה סתם איזה חוסר תשומת לב. יהיה מה שיהיה, יש דרך להתמודד עם הדברים. תמצא, תהיה אגון, מה שצריך צריך, מה שצריך לתת נותנים, מה שצריך להגיד צריכים להגיד, אסור לסלף, אסור לשקר, אסור להוסיף שמן למדורה, אסור. אסור לפרסם את זה לכל העולם, לשתות לאדם את הדם, אסור להפעיל איומים ולחצים ולגרום לאדם להודות בדברים שהם יודעים בעצמם שהוא לא עשה, רק בגלל שהם רוצים הרשאה, רוצים קידום. ואם אתה יודע שככה מתנהגים, אתה בתור ראש ממשלה או בתור שר המשפטים, אתה חייב לזעזע עולמות שיפסיק העוול הזה. סדום ועמורה נערסה על הדברים האלה. אנסו שם, רצחו שם, עשו הכל. על מה הקדוש ברוך הוא חיסל אותם? על השחיתות. על הגנבות, על הרמאות, על השחיתות, על חוקי סדום. על זה השמיד אותם. כי בסופו של דבר הגזל הכריע את הכל. גזל זה שחיתות. ואם עכשיו אנחנו מדברים כאן בדיני, זה לא רק שחיתות, זה גם דיני נפשות. זה פשוט דיני נפשות, זה גם רוצחים אנשים. תאמינו לי, אני מבטיח לכם. תיקחו כל אדם בר דעת, לפני שמתחילים להעליל עליו ולגמור אותו בתקשורת במשך כמה שנים. לפני שזה מתחיל, אומרים לו, יש לך שתי אפשרויות עכשיו. ניתן לך זריקה, כמה שניות לא תרגיש כאבים ואתה מת.
זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אנחנו הולכים לקטוש אותך עכשיו בתקשורת יום ולילה. כל יום עליך תוכניות, כתבות, סיפורים, המצאות. נציס את כל העם נגדך. נצייר אותך כנאצי, כמפלצת. נגמור אותך, נעשה אותך גנב, נעשה אותך אנס, נעשה אותך פדופיל, נגיד שאתה נוכל, נגיד שאתה נותן, נגיד שאתה... הכל לא רק מה שאתה חושב. כמה אנשים יסכימו לעבור את השלוש שנים האלה? לפחות חצי מהאנשים יגיד, תן את הזריקה ונגמור עם זה. אין מה לעשות, ברוך דיין האמת. מה, אנשים יכולים לעמוד בזה? כמה אנשים קיבלו את כפי לב? זה המציאות, רבותיי. דמוקרטיה חייב שיהיה לה גבולות. יש עוד דבר בארץ שקוראים לזה זכות הציבור לדעת. אין לציבור עניין. שמעתם? אין לציבור עניין. שני אנשים עברו את אותה עבירה, אחד אלמוני. לא מעניין אף אחד. מה עכשיו? זוכרים נגדו את התיק. השני מפורסם כי הוא אדם קצת יותר מצליח, יותר כישרוני. הציבור מתעניין, רוצה קצת רכילות. איך אומרים? גסיפ. תן קצת בשר. מה, משעמם. על מי נחגוג? זה יופי, זה יביא לנו הרבה פרסום. אז נותנים לזה עונז, וזה בכלל לא מתחילים לתבוע אותו. איזה מין דברים אלה, מה זה? אני לא מבין איך החילונים שכתבו את החוקים, איך הם נותנים את ידם לכזה דבר? הרי הם בעצמם קורבנות של השיטה שלהם. זה לא רק שרק חרדים מתנכלים אליהם. מתנכלים לכל הזמן לנבחרי ציבור. שוחטים אותם בתקשורת את כולם. כל מי שקצת מפורסם, ישר דואגים לפרסם את זה בכל פינה. מישהו אחר בכלל לא תורכים לבזבז עליו עוד אחת במחשב. את המפורסמים בכוונה פוגעים בהם. חוץ מזה יש כאן גם הרבה קנאה. אין יום אני שלא שוחטים אותי אני. באינטרנט. פעם זה הגייז. פעם זה החללי שבת. פעם זה הרפורמים. פעם זה הקונסרבטיבים. פעם זה כל מיני כאלה שמאמינים שהרב שלהם לא מת והוא המשיח. פעם זה הערבים, נשחט אותך, נרצח אותך. פעם זה סתם אנשים שאפילו אמרתי משהו שלא מצא חן ביניהם, משהו קטן, שאמרו אותי עשרות אלפי שעות, עשרות אלפי שעות, 20 שנה שומעים, מקשיבים. משהו אחד אתה אומר שלא מוצא חן בעיניהם, ישר באים לאינטרנט, קוראים אותך, קודשים אותך, ממציאים דברים, סיפורים. מה עם 10 שנים ששמעת הכל היה בסדר? ישר יוצא לתקשורת. מה אתה יוצא לתקשורת? מה אתה מפרסם? תשלח אימייל. כבוד הרב, אמרת בדרשה כך וכך, כך וכך, לא הצלחתי להבין, לא זכיתי להבין, אולי תנמק את דבריך, איך אתה מאמין בכזה דבר, תנהל דו שיח כמו בן אדם. מה אתה צריך לרוץ ישר לקבל פרסומת על אדם של מישהו אחר? ושלא לדבר, עכשיו שיש גם דבר כזה שהוא נקרא קנאה. יש קנאה גם. אחד אחר שרואה שהוא לא מצליח ואתה כן מצליח. רואה שהוא מסתכל ביוטיוב, רואה בהרצאות שלך 300 אלף איש, 200 אלף, 80 אלף, 20 אלף, מסתכל אצלו 100, 300, 200, 20, 50. במקום לשמוח, לפחות אם אני לא מצליח לעשות את מלאכת השם, אולי מישהו אחר כן עושה, יופי. הרי כולנו זה אותו צבא, לא? מה, בצבא עכשיו חיילים אכפת להם מי הרג יותר מחבלים? העיקר שהמלאכה מבוצעה, לא? עכשיו הלכו הקומנדו. היה להם 300 מחבלים, מסתערים. עכשיו אחד הרג 50 חבלים, אחד הרג 20. זה שהרג את ה-20 הוא מכשיל את זה שהרג 50 שימות, בגלל שהוא מקנה, איזה מין דבר זה? אחר כך הולך, ממציא עליו שקרים, הוא עשה ככה, הוא לא... למה? מה? זה לא אותו צבא? זה אני לא מבין. אלא מה? אנשים אינם יראת שמיים. כל הצגה, כל שקר. מי שמפחד מהקדוש ברוך הוא ילך לחבל למישהו שעושה את רצון השם? מישהו שרואה אדם שמחזיר יהודים בתשובה במאות כל שבוע, מאות, הוא יכול לדבר ולהזיק לו? אני שואל אתכם. עכשיו, בנוכחי, אני אראה לכם, אני חד וחלק, הנה החבר'ה שלי, העוזרים שלי, הוא מעביר לי כל יום חלק מההודעות, אני אין לי זמן כבר להיכנס לקרוא את ההודעות. יש, אני לא יכול לעשות על זה מעקב, מרוב הכמויות אימיילים שאני מקבל. אבל הם שולחים לי, הם עושים את כל מה שאנחנו מקבלים בפייסבוק, אין יום שלא מגיעים הודעות, אין יום שלא מגיעים הודעות של בעלי תשובה. אין יום, אי אפשר אפילו על יום אחד לדלג. לפעמים זה 3, לפעמים זה 20 ביום. אבל כל יום מגיע, ואני אומר את זה מול מצלמה, ויש לי 4 עוזרים, הם שומעים את זה. לא ישקר, אני לא אעשה לעצמי צחוק עם העוזרים שעובדים איתי יום יום. אין יום שאין בין 3 ל-20 הודעות רק בדף של העברית של בעלי תשובה חדשים.
איך אפשר להילחם בבן אדם כזה, אני שואל. שעכשיו, איך ש... תן לו שיגמור את הקריירה, הוא כבר לא מועיל יותר. ימיו עברו, הרי כולנו פה זה צל עובר. כל אדם מגיע למקום שלו, הולכת לו התקופה, הוא אחר כך יורד, אין מה לעשות, אפילו אתה הדרשן הכי טוב בעולם, בסופו של דבר יימאס ממך. זה לא יעזור כלום, גם אם אתה אגון וישר ויש לך מידות טובות, בסוף יימאס ממך. לא יעזור כלום, זה העולם, אין כזה דבר. אז ממילא שעבר זמנך, תשמח שקמו חדשים. הגמרא אומרת במסכת ברכות, מה הגמרא אומרת? עד ששקעה שמשו של משה, זרחה שמשו של יהושע. אלי שקע, שמואל צץ. שרה שקעה, רבקה עלתה. ככה זה העולם. כל אדם וזמנו. אז עבר זמנך, תשמח שבאו אחרים. אני כל הזמן מעודד מרצים חדשים צעירים. שאני רואה בהם פוטנציאל שהם חכמים, נבונים, מדברים מוסר, חזק לעניין, אני אומר להם, בוא אני ארח אותך בשיעור שלי, שאני אבוא בארץ. אני רוצה שיקירו אותך. אני שם את זה שלהם אצלי בדף של הפייסבוק, למה? אני שמח שהם יגדלו. אני יודע, בעוד כמה שנים יגיע זמני לעבור מהעולם. לא יישאר פה לנצח. אז עד רבה, אם יהיו עוד 4, 5 או 20 שמדברים בשיטה הזאת, והם ימשיכו להחזיר יהודים בתשובה, יש יותר שמחה מזאת? איך זה ייתכן כזה דבר שיש אצלנו בתוכנו אנשים שקוראים להם רבנים או שקוראים לעצמם דתיים, לא יודע מה, שבמקום לשמוח שאחרים מצליחים בגלל עניינים אישיים הם מקנים ומפריעים. איך זה ייתכן כזה דבר? איך יבוא משיח? שאנשים שמתיימרים להיות דרשני העם מקנים בשני ומזיקים לו. הבנתם? זה המציאות, רבותיי. אני אומר דברים היוצאים מן הלב. אתם לא חייבים להסכים עם מה שאני אומר. אבל אני את דעתי אמרתי, הלוואי שיום אחד יהיה לי כוח, הלוואי, שאני אוכל להשפיע על הפוליטיקאים בארץ, לשנות את החוקים. לשנות את הדברים האלה שדיברנו עליהם. זה שהעיתונים ימכרו קצת פחות, לא קרה כלום. לא, אף אחד לא ימות מזה. במילא העיתונים מאמן להם השקעה, זה הכל אונליין כבר. זה הכל אינטרנט, שמים, מה זה עולה? אינטרנט עולה כסף היום? עוד מעט במילא לא עיתונים בעולם. לא יהיה ניירות, הכל כבר יהיה היום אלקטרוני. מה כבר... אז יהיה פחות. אז מה קרה? מה, אתה לא צריך להדפיס מיליון עיתונים ולחלק אותם בחנויות. לא יקרה כלום, העיקר יהיה עם. העיקר בן אדם שתפסו אותו, קודם כל יהיה לו זמן להתמקד בבעיה שלו, למצוא עורך דין, לטפל בעצמו, לראות מה זה. עכשיו אתה לא נותן לו מנוחה, הוא מסכן, הוא צריך כל הזמן לחשוב מה אומרים עליי, מה אלה עושים לי, מה מחבלים נגדי, מה רוקמים מאחרי גבי. הופכים את כל העם ליחידה נגדו. מסיתים את כולם נגד הבן אדם. בסדר, הבן אדם טעה, עשה מעשה, הוא הולך שלם על זה, אבל תעשה את זה בכבוד, בהגינות. פשוט לא יאומן כי יסופר. ויהי רצון, הלוואי שהדברים האלה ייכנסו. אני יודע בוודאות שיש שני חברי כנסת שמקשיבים לי קבוע. אחד זה איש, אחד זה אישה. זה אני יודע בוודאות ממישהו שאמר לי את זה, שהוא בקשר איתם. אחד מהם אני אפגש איתו שאני עכשיו בדצמבר בארץ. השנייה עוד לא נתנה תשובה. נחכה, אם מתעסקים. אם כן, אולי אני אדבר קצת אל ליבם בעזרת השם. נראה מה יהיה. טוב, נתקדם הלאה. אנחנו כמה מילים על אברהם אבינו חייבים לומר ונסיים. לפחות 10 דקות. אתם יודעים, כתוב כאן ששרה חיה 127 שנים. אברהם חי 175 שנה. מה גרם ששרה הפסידה 48 שנה מחייה? אתם יודעים, היום, אם עכשיו יביאו, יגידו לך, אדוני, נגזר עליך חס וחלילה להפסיד רבע מהחיים שלך. אדם צריך לחיות 80 שנה, לוקחים לו 20 שנה במכה. זה חייבת להיות עבירה רצינית ביותר, כבדה. לא לוקחים לאדם רבע מהחיים סתם, כן? מה חטאה שרה? שהשם נתן לה כזה עונש. מה חטאה? 48 שנה. הייתה צריכה לחיות שרה לפחות כמו חייו של אברהם, היא לא הייתה פחות צדקת ממנו, היא הייתה נביאה. אישה הכי צנועה שהייתה. הכרה 50 שנה היא הייתה, יותר. היא בגיל 25 עד גיל 75 היא הייתה הכרה, בגיל 75 הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לך לך, נכון? אז הוא יצא, אז כבר 50 שנה הייתה הכרה עד שהם יצאו לדרך.
אחר כך בגיל 90 היא נכנסה להיריון. זאת אומרת 65 שנה היא הייתה עקרה. יש סבל יותר גדול מזה? אנשים מתחתנים, אחרי שנתיים אין להם ילדים, מתחילים להתחנן לרבנים, תפללו עליי, אשתי לא מביאה ילד, אני בלחץ. תנסה לחשוב על זה, 65 שנה אין לך ילדים, ויש לך מיליונים, ויש לך כסף, ועובדים, ופועלים, וצון, ובקר, ואתה אומר לעצמך, מה אני צריך את כל זה? למי אני אתן את כל זה? היום עוד אתה יכול לתרום את הכסף שלך לישיבה, אז הם יתפללו עליך, זה כמו ילדים, יגידו עליך קדיש, זה כאילו שהילדים שלך אמרו עליך קדיש. זאת אומרת, עשיר שאין לו ילדים, זה לא סוף העולם היום. הוא ישקיע בישיבות, יגיד, רבותיי, הנה אני נותן לכם את המיליון דולר שחסכתי, יתפללו עליי 5 שנים, כל הישיבה, יום יום, שעה שעה, תלמדו תורה לעילוי נשמתי, מי שכבר אומר כאן קדיש, יגיד עליי כל השנה קדיש, לפחות הכסף שלו הביא לו נחת רוח בעולם הבא, מעלים אותו ממדרגה למדרגה. תדעו, הארי הקדוש אומר שקדיש לא רק מציל מן הגיהנום. קדיש מעלה את אלה שבגן עדן ממדרגה למדרגה. אם לא ככה, מה פתאום צריכים להגיד קדיש על חכם עובדיה, או על החכם בן ציון, או על הרב אלישיב? מלאכי הדור, אלה צריכים להוציא אותם חלילה מהגיהנום? מה פתאום אומרים עליו? אדרבה, אתה מוציא עליו גנאי אם אתה אומר עליו קדיש. מה אתה אומר על חכם עובדיה קדיש? זה כאילו שאתה אומר שהוא צריך להינצל מן הגיהנום. אלא מה? סומכים על דבריו של הארי, שהיה מקובל הכי גדול. מה הוא אומר? שהקדיש הוא לא רק בשביל להוציא מהגיהנום, אלא להעלות את אלה שכבר בגן עדן, כי יש אין סוף מדרגות. עוד מדרגה ועוד מדרגה, הקדישים עוזרים. אבל בזמנם של אברהם ושרה, מה היו עושים? היו משאירים את כל הכסף, לא קדיש היה, לא ישיבות, לא כלום. מה? הכל היה הולך. אז היא סבלה מספיק. אז מה חטאה שרה? התשובה לא, אז זה שהיא תללה, אנחנו סובלים. מה באמת חטאה שרה? אומרים חז"ל שהיא אמרה לאברהם, השם ישפוט ביני ובינך. משפט אחד, ריבונו של עולם, השתגעתי שקראתי את זה פעם ראשונה. השם ישפוט ביני ובינך, 4 מילים. מה? איך היא לא תתעצבן? היא נותנת את הגר לאברהם, את השפחה שלה, תביא ממנה ילדים. פילגש, אין לי, אני לא יכולה להביא ילדים. חדל להיות לשרה אורח כנשים, אין לה מחזור, אין לה כלום, זהו. אז היא כבר לא תביא ילדים. טוב, זה מה שנקרא מנפוז. אז עכשיו היא אומרת, טוב, תיבנה ממנה, אני יודעת שאתה רוצה ילד, תיבנה ממנה. אחרי שהגר מיד מתעברת, נולד לה ישמעאל, פרא אדם ידו בכל ויד כל בו, מתחילה לזלזל בשרה. ואברהם לא שם לזה סוף. אז שרה יש לה זכויות לכעוס או לא? בטח, אז מה היה? זה לא ביג דיל מה שהיא אמרה. מה היא אומרת לאברהם? השם ישפוט ביני ובינך. טוב. אני את שלי אמרתי, אני, השם כבר יראה, הרבה פעמים אנחנו עושים את אותה טעות. יש חריב עם חבר, מישהו, איזה ביזניס. אתה חייב לי כך וכך, מה פתאום, אני שילמת לך מה שאני חייב לך, אבל אמרנו ככה, כן, אבל זה לא קרה, זה לא פייר, זה לא דיברנו על זה, אתה נוחל, אתה גנב, אתה זה, רבים, בסוף מה אחד אומר, רואה שאין לו סיכוי לקחת את הכסף, אתה יודע מה? בסדר, אתה לא רוצה לשלם, אין בעיה. השם ישפוט ביני ובינך, אני משאיר את זה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רואה הכל, הוא יודע שאתה חייב לי את הכסף, אתה לא רוצה לשלם, אני את שלי אמרתי, אני לא רודף אחריך יותר. לכאורה מה רע בזה? אדרבה, בסדר, איתי האש, לא לוקח אותו לבית דין. אומר, אני משאיר את זה לקדוש ברוך הוא, אז מה הבעיה? אלא פה, מה הבעיה? כל המוסר דין לשמיים, מי שמוסר דין, עכשיו יש לך דין, אתה מוסר אותו לשמיים, מתחילים בך. זה הבעיה פה. אתה מוסר עכשיו את הדין לשמיים, מיד בודקים אותך. למה הדבר דומה? תאר לך שעכשיו המלשינון הזה שדיברתי עליו בארץ, שעכשיו בן אדם מתקשר למס הכנסה להלשין על השכן שלו, והמס הכנסה הם לא אומרים לאנשים, איך שאתה מתקשר, מיד באים בודקים אותך קודם כל. שילבת, אתה משלם בזמן, הכל, ואומרים, אתה מלשין על ההוא בזמן שאתה לא פחות גרוע ממנו, קודם כל הולכים על השכן שלא תחשוד, שנה אחרי באים עליך. מה אתה חושב שזה לא יכול להיות? בלי פשוט שזה יכול להיות מאוד מאוד. אם אני הייתי חוקר מס, זה מה שהייתי עושה. בשביל זה לא...
אם אני הייתי חוקר מס, הייתי מתחיל במלשן. הייתי אומר, מנובל מלשין על אח שלו, דווקא בוא נתחיל. כן, מה? חד וחלק. אז ממילא, ככה עושים בשמיים. אתה אומר, השם ישפוט? אין בעיה, בוא נראה אם אתה בעצמך נקי. אם בדקו אותך שאתה נקי ולא גנפת ולא זה ולא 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 ולא, אז מתחילים בו, אז איכשהו ניצלת. אבל ברוב המקרים תופסים שאתה השם. אז ממילא מספיק שתפסו אותך במשהו אחד שאתה לא בסדר, אתה מסבך את עצמך. הבנתם? עכשיו תראו דבר נוסף. בהתחלה שאברהם, הקדוש ברוך הוא שלח אותו להקריב את בנו, נכון? רק אברהם ידע שהוא הולך להקריב את בנו. אז התורה אומרת, והלכו שניהם יחדיו, נכון? ראינו שהם הלכו שניהם יחדיו. כי רואים שאברהם לא נשבר רוחו שהוא הולך עכשיו להפסיד את בנו אחרי כל כך הרבה שנים. אז עכשיו יצחק הולך, לכאורה יצחק לא יודע שהולכים לשחוט אותו. אבל אחרי שאברהם אומר לו, אלוקים יראה לו עשה לעולה, יצחק בעצם מבין, מה, אתה הולך בלי סה? מי הולך להקריב קורבן בלי הקורבן עצמו? סימן שאני הקורבן. אז התורה חזרה שוב ואמרה, והלכו שניהם יחדיו עוד פעם. אז להראות לך שגם אחרי שיצחק ידע שהוא הולך לשחט, הלך עם אבא שלו בלי שכנועים. והלכו שניהם יחדיו, מסירות נפש. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. מה יותר מסירות נפש? לשחוט את הבן שלך אחרי 99 שנה שחיכית לבן, ואפילו לא הכריחו אותך, אמרו ככנה, או להיות בן 37, ואבא שלך מבקש ממך טובה, יצחק, עשה לי טובה, אני צריך ממך טובה, מה אבא? בוא איתי שאני אשחט אותך. והוא אומר, אין בעיה אבא, אני בדרך. מה יותר מעלה, תגידו? לאב לשחוט את בנו קורבן, או לקורבן להסכים להיות קורבן? לאב. למה לאב? ממש מה, כל הזמן מזכירים את עקדת יצחק, נותנים קרדיט לאברהם אבינו. אבל למה לא נותנים ליצחק את אותו קרדיט? בכל הפחות הוא שיתף פעולה, לא? כי הוא הולך, נגמר. זהו, כן. אבא סובל עד יום האחרון שלו. כיוונתם נכון. אדם שנפטר הולך לגן עדן, מה הבגדיל? מי שצדיק יודע את זה. אדרבה, למות על קידוש השם, השם אמר. אבל מי שלא יודע, זה קשה לו, זה גם קשה. מי שלא פשוט, אבל יצחק כן ידע. למה הוא אמר לו לעשות את זה? הכל היה ניסיון, אתה רואה שמלכתחילה השם לא רצה שישחט. היה ידוע מראש, הוא לא יקרה לו כלום, אבל הוא לא ידע את זה. אני אספר לכם סיפור, מעשה בשני קצבים, וזה נסיים. מעשה בשני קצבים שותפים שמשך הרבה שנים רבו ביניהם, ונפרדו ברוגז רב. אחד מהם נשבע שלעולם לא יראה עוד את פני חברו. אמר, אני את הפנים שלך לא יראה לעולם יותר. נשבע. כעבור זמן קצר נפטר הקצב השני. זה שנשבע והתחרט מאוד, רצה ללכת ללווייתו. אמר, תשמע, אני הייתי אז עצבני ברגע של כעס. אני רוצה ללכת ללוויה. הוא בא לשאול את הנציב, זה היה רב גדול, חי לפני הרבה שנים. מה לעשות? האם הנדר שלי תופס או לא? או שאני יכול ללכת ללוויה? מה אתם אומרים? יכול ללכת. אמר לו שמותר לו ללכת. השאלה למה? להגיד מותר אסור זה 50% שכבר אתה צודק. אבל להגיד למה? מה הסיבה? כי כתוב שלהסתכל בפנים של נפטר, זה לא נחשב להסתכל בפנים של האדם אחרי שהוא מת. מאיפה רואים ראיה מזה? כתוב, משה רבנו הבטיח לעם בשם השם, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. ככה משה אמר להם, נכון? בשם השם. זה בשמות י' ד' פסוק י' ג'. והנה כמה שורות לאחר מכן, אנו רואים כתוב היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. נכון? מה כתוב? סליחה, כתוב, וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים. וירא ישראל את היה גדולה אשר עשה השם במצרים, ויראו את השם ואת משה עבדו. כן? זאת אומרת, אמרו לך לפני כמה שורות בתורה, לא תוסיפו עוד לראותם. והנה אחרי כמה שורות מה כתוב? וירא ישראל את מצרים, מת. זאת אומרת, זה שאמרו להם לא תראו אותם, זה שהם חיים.
שהם מתים זה כבר לא נראה לראות אותם. מה הסיבה? כשאתה מסתכל על בן אדם, יש בתוכו נשמה, הוא הבן אדם. הלכה הנשמה, זה סתם חתיכת אור. זה לא בן אדם. כשמדברים על בן אדם, מה מתכוונים? על האור שלו, על הבשר שלו? או על השכל שלו, על הדיבור שלו, על הרגשות שלו? על מה מדברים? נתן להם ראיה. דבר נוסף, פעם איזה מלך, אשתו הלכה להתרחץ בנהר. אז הוא אמר לה, מה, את לא מתביישת, את מלכה, את הולכת לשחות בנהר? לא היה את הבגדי ים של היום, כן? אבל עדיין, לא צנוע שהמלכה שוחה עכשיו בנהר ועוברים שם אנשים עם סוסים. אמר לה, אני אוסר עלייך ללכת. אמרה לו, אני אוהבת ללכת לים, מה אכפת לך, למה לנהר לשחות? לא, את לא יכולה להיות מלכה ולהיות לשחות שם, אי אפשר כזה דבר. אז הוא אמר לה, פעם הבאה שתלכי לשם, אני מגרש אותך. את כבר לא מלכה יותר. אבל אוהב אותה. והיא ניצלה את זה שהוא אוהב אותה, אמרה, איזה יגרש, הוא לא יגרש. הלכה, שחתה בנהר, באו מאליו היועצים, אומרים, אשתך מרדה בך, המלכה. הנה, תראה, היא שוחה בים. זה לא ים, זה היה נהר, כמו נהר הירדן, שהמים זורמים. אז אמרו לו, אתה חייב לגרש אותה, אם לא, היא תפרוק עול. מה, אנשים יגידו, המלך הוא סתם צעצוע. עובדים עליו, כן? עכשיו, הוא רואה, אין לו ברירה, מה יעשה עכשיו? שואל את כל היועצים, השופטים, כולם בעם, אומרים לו, מה שהמלך גזר, אין להשיב. זהו, אתה אמרת לה, הזהרת אותה, אתה חייב לגרש אותה, עם כל הכיף שבדבר. בסוף הוא אומר, בוא נשאל את הרב של היהודים, הדיין. מה כבודו אומר? אומר לו, מה פתאום, לא צריך לגרש אותה. אומר לו, סוף סוף מישהו מדבר לעניין. אבל למה? אומר, כשכבודו אמר להם, תטבלי במים האלה עוד פעם, אני מגרש אותך, זה המים האלה כבר הגיעו לסעודיה. זה לא המים פה. זה המים כל הזמן, זה המים חדשים, עכשיו הגיעו, פנים חדשות באו לכאן. זה לא אותו מים, הנדר היה על המים שהיו שם באותו רגע. הם כבר עכשיו טיילו עוד 100 קילומטר בינתיים. זה מים חדשים הגיעו. היה עוד מעשה דומה. אחד, אשתו הצבנה אותו, הוא היה אוכל לימונים, אז הוא אמר, ברגע שאני גומר את הרימון הזה, אם את לא מפסיקה מה שעשית, אני מוציא אותך להורג. יש לך עד שאני גומר את הרימון. הוא אוכל את הרימון, תזהרי, הזמן שלך נגמר. והיא ממשיכה לעשות, להצבן אותו. בסוף הוא גמר את הרימון, מהר קפצו היועצים, אדוני, חייבים להוציא אותה להורג. אז ראה ככה, אמר איזה טמבל אני, בשביל מה אמרתי לה את זה וזה, טוב. הוא בא, שואל את היהודי, אומר לו, רגע, איפה זה היה? אומר לו, שם בחדר, בוא תבוא איתי לשם כבודו. מגיע לשם, הרב השתתח שם, מתחת לשולחן, חיפש, מצא שני גרגירי רימון. אומר לו, כבוד המלך, הנה, לא גמרת את הרימון. אם אתה רוצה שהיא תמות, תאכל את שניהם. אמר, מה, לא, מה פתאום, סלחתי לה, הנה, בואי, לא נגמר הרימון. זה ההבדל בין ראש יהודי לאנשים שלהם. בעזרת השם, יהיה רצון עוד פעם, שהדברים שאמרנו היום בעיקר, זה לקח את רוב השיעור, ייכנסו בליבות העם. גם אמרתי עוד משהו, שמי שמגיב באינטרנט חייבים לעשות חוק שהתגובות שלו יהיו עם השם האמיתי והתמונה האמיתית שלו. זה יצמצם 95 או 98% מהתגובות הרעות והשנאה וכל מה שקורה. כי אדם יחשוב 1,000 פעמים לפני שהוא שם את השם ואת התמונה שלו, בזמן שהוא מלכלך על איזה רב או על פוליטיקאי או על מישהו, סתם אפילו על איזה חבר שלו שהוא לא רוצה שהוא ידע שהוא כתב את זה. עכשיו אין אף אחד, אז הוא כותב סתם בעילום שן, כותב סתם שמות. אבל אם עכשיו אדם ירצה להגיב וכולם ידעו שזה הוא, אי אפשר לסלף באינטרנט. כל השנאה והכללות והמשפילים האנשים, הכל ייעלם. זה טוב לעם או שזה רע לעם? למה הפוליטיקאים לא חושבים על הדברים האלה? אני לא יודע, זה נשמע לי קל מדי. מה הבעיה? מעבירים חוק, חברות האינטרנט, אתם, כל בן אדם שרוצה לפתוח חשבון, צריך לשאת מספר תעודת זהות, תמונה, כמו שפותחים בבנק. אנשים לא רוצים שיהיה מעניין בעולם. זה החיות שלהם. תראה, להרוג אנשים ולהשפיל אנשים, זה אומנם מעניין, אבל זה מעניין לרשעים.
אז זה הנקודה. הם רשעים, אני אומר לרשעים האלה, תתחילו להיות צדיקים, תרחמו על העם, לפני שיהיה מאוחר ולא יישאר עם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.